שימום, אני לא עושה כלום. מוקף מכשירים, סימני חיים. מסכים מרצים בחדות גבוהה, החושים עמומים, הראות נמוכה. רצף של קודים, אותיות ומספרים. אצבעות נרדמות, הרגליים קרות. שמש של אור שחור ועצוב. איך לבחור בלב שלם ולרצות עוד משהו חשוב לרגע בזמן שיותר לא ישוב. אני מוצא את עצמי מאבד שליטה.